במזילת ישרים, רבנו משה חיים לוצאטו, כמו הוא כותב. אדם יבוא לעולם הבא. אז מה, יש שם גן עדן וגיהנום? אומר לך אדם, תשמע אח שלי, אני לא רוצה להתאמץ יותר מדי, בשביל מה להיות חרדי? חייב להיות חרדי? אפשר להיות מסורתי, מסורבי, מסורכי, מסורכי. אז הוא משנה. איפה שלא מסורתי, יש לי מסור, איפה שלא טוב, אני חותך, זורק לצד. זה אני מקיים, זה לא מקיים. יש לי מסור שלא טי בצד, איפה שאתה רוצה, אתה מוריד חתיכה. אומר המסילת ישרים, תגיד לי בן אדם, מה אתה אומר? אתה רוצה לעשות מה בא לך? מה עם עולם הבא? אז הוא אומר, תראה, עולם הבא, מה, אני גם קיים מצוות, אני לא עושה מצוות, אני עושה מצוות. תראה, אני לא רוצה להיות בגן עדן, איפה שהצדיקים בפנים עמוק. אני מוכן אפילו להיות בגן עדן בכניסה. מה אכפת לך? אז אני עושה קצת מצוות ומספיק. אומר הרב, תקשיב טוב. שתי תירוצים לי אליך בן אדם. אחד, זה שאתה אומר שאתה לא רוצה להיות בפנים, אתה מוכן להיות בכניסה לגן עדן. שאלה ראשונה לי אליך. היא אמרה לך שתהיה בכניסה לגן עדן, אולי תהיה בעומק הגיהנום. שאלה ראשונה. שאלה שנייה, לו יהי כדבריך, שבאמת תשים אותך בכניסה לגן עדן. אתה אומר לי שזה לא יפריע לך. אמונה לי ידידי, אומר הרב, בעולם הזה, כאן, בעולם שלנו, בעולם הדמה הזה, העולם הדמיוני, החלומי הזה שעובר ככה, ימיו כצל עובר. פה, בעולם הזה, אתה מסוגל לראות מישהו מעליך? שאתה יודע שזה עולם חולף, שאתה אומר את זה בפה שלך. תראה אחרי הלוויה בר מינה שלא תבוא ולא תהיה, או אחרי בית אבלים שלא יבוא ולא יהיה. מה אנשים אומרים? מה זה בן אדם? חיל רסק, מה זה החיים האלה? אללה, תראה, בן אדם היה פה אתמול, עכשיו כבר איננו. היום בבוקר ראיתי אותו, עכשיו כבר לא, דיברתי איתו בצהריים, אללה, איננו. ואחריהם בפיהם ירצו סלע, אתה אומר זה במופיך. אתה יודע שהעולם הזה כלום? ובכל זאת, אתה לא מסוגל לראות מישהו מעליך. מישהו קנה אותו יותר טוב ממך? בית יותר טוב? איפשהו זה צובט לך. לא, לא, אני לא מדבר אפילו על קנאים כרוניים. סתם, איזה עקיצה. וואלה, תראה. גם אני רוצה. לא בקינה כזאת, למה יש לו? בוא נלך אפילו לקינה שהיא של אנשים הנורמליים עוד. הלאה, למה לא? הלוואי אליי. מדגדג לך משהו? ואפילו שאתה יודע שזה שקר, שזה קשקוש, שזה משהו חולף, שזה רק מעבר. העולם הזה פרוסדור בפני העולם הבא. אתה לא יכול לסבול את זה. אבל תגיד לי, בעולם הבא שהוא נצח, ושם כל שכר זה שכר בצבע. ואתה תראה את החבר שלך מעליך. אתה רוצה לספר לי שזה יפריע לך?